הזוהר הקדוש דף היום עם מאמר השקפה, מאמר גורן ויקב. המאמר הזה של גורן ויקב בא לתאר לנו את היחס של האדם בין הדינים לקניית האמונה. קיראי הממנה, משה רבנו, שנתן לנו סודות כאלה עצומים בתפיסת הנדר והשבועה, החברים באים ואומרים לו, רואה הנאמן, עבד הנאמן עליך, עבד עברי נאמר, הענק תעניק לו. הענק לו, תעניק לבניו. את דברים הנסתרים האלו. הוא מגורנך הגרנף של, של תורה, ומעקבך בגורן ויקב הכתוב מדבר. על דרך שהם ידעו בעלי המשנה, בפסולת גורן ויקב הכתוב מדבר. אז על מה זה פסולת גורן ויקב? אז מסביר לנו, אגב כך, מאמר של גורן ויקב. ובעיקר מדבר איתנו על בחינת יקב. מה זה גורן ויקב? גורן הוא זעיר אנפין, ויקב הוא בחינת נוקבה. הגורן, הצד השלילה שלו, זה דינים דדחורה, דינים של זכר, ויש גם דינים של נקבה, שהם נקראים נקב, דינים דנוקבה. ואת הדינים האלה כדאי לדעת אותם, כי זה מופיע הרבה בחוכמה. מה זה הדינים של הזכר? הם דינים יותר קשים. זה כאשר הוא מקבל תענוג לא אמיתי, אז התענוג הזה נטמע בנפשו, והוא רדוף אחרי התענוג הזה, והתענוג הזה זה נקרא פשע, שהשפע הזה שהוא קיבל באופן הלא ראוי, נהיה אצלו פשע, ואז נוצרת אצלו תאווה שמושכת אותו למקום הזה. שזה נקרא דינים דתחור. מה זה דינים דנוקבה? שגם כאשר רוצה כבר ליהנות מהקדושה, מרגיש שהוא לא יכול. הוא לא עושה דבר שלילי. הוא אומר, זהו, אני בנדם דתי, עכשיו אני מתפלל, אני רוצה ליהנות מזה שאני מתפלל, מזה שאני לומד תורה, אני רוצה להתקשר, אני רוצה לאהוב את חברי, אני רוצה לאהוב את אשתי. לא מרגיש שאני מצליח. זה דינים דנוקבה. הרבה פעמים דינים דנוקבה, אם לא מצליחים בהם הרבה זמן, זה גורם לאדם שהדינים דתחורה יתעוררו בו עוד פעם, והוא לא מצליח להקפיא אותם. צריך לסרס את הזכר. למה? את אותו זכר דתומה. אז עכשיו הוא בא ומדבר איתנו על אדם דינים דנוקבה. אומר הדינים דנוקבה, לא הדינים, צד הנקבה המתוקנת, אומר זה צד ההלכה. מה זה ההלכה? אותה הלכה שמקשרת את האדם לבורא, לעולם הבא. וזה נקרא יקב, יקב מלשון בקי. אומר יקב, זה ראשי תיבות, ייחוד, קדושה, ברכה. ברכה זה עולם הבא. הקדושה זה כאשר מייחדים איזשהו צד של נקבה, או צד מיוחד שאני מגדיר אותו, שאיתו אני רוצה לעבוד את השם. אז הקדושה הזאת היא, למשל, אני מקדש אישה, או מקדש יום מסוים, או מקדש איזה בחינה מסוימת כמו בית המקדש, או מקום מסוים. אז הקדושה הזאת היא כמו ייחוד, או כמו, סליחה, כמו הבדלה של דבר מסוים, ואם אני רוצה לקדש אותו, אני צריך לייחד אותו ולהוריד בו איזשהו אור רוחני. כך עושה ההלכה. אתה לוקח מעשה מסוים, ואיתו אתה פועל, אבל יש הבדל, אומר, יש הבדל. יש הלכה למשה מסיני, ויש הלכה שהיא הלכה שהיא לא למשה מסיני. כי יש דבר שהוא אמצעי כדי להגיע לאותה קדושה, וגם טובה. ויש הלכה למשה מסיני. יש נערות המשמשות את המלכה, ויש את המלכה עצמה שהיא הגבירה. יש לנו הרבה דברים שאנחנו עושים בחיים. ויש את הדבר המיוחד הזה, שהוא הלכה למשה מסיני, והיא הגבירה. כרגע שפועלים את הגבירה, על זה נאמר, רבות בנות עשו חיל, שזה שאר ההלכות, שהן גם עושות חיל, הן מביאות את האדם לסביבה של אותה נקודה של התחברות אלוקית.
זה הסביבה. אבל אותה הבחינה של הלכה משומע סיני היא הגבירה, עליה נאמר, ואת עלית על כולנו. מי זה את? אותה הלכה למשה מסיני, שהיא מחברת אותנו לאמונה בבורא יתברך, שהיא נותנת לנו את אותו קשר של אהבה, את אותו ייחוד של צד הנקבה לאותו עליון. שזה אגב דומה למה שדיברנו במאמר הקודם על שבוע, שזה אותו ייחוד של השבוע, כמו שבועז ייחד את רות, כמו שהשביע את אליעזר, אברהם את אליעזר, בבחינת היסוד, שימה ידך תחת ירחי, שהשביע אותו לקחת את רבקה ליצחק. אז משה רבנו אומר, המלאך הגואל אותי מכל רע. מי זה המלאך הגואל אותי? אומר, זה השכינה הקדושה. זו אותה שעלה נאמר, ואת עלית על כולנה. היא קשורה לקדוש ברוך הוא, אם אתה פועל איתה באופן הראוי. אז עד כאן הבנו מה הדבר הנכון. מה הדבר הלא נכון? הדבר הלא נכון, כאשר אתה לוקח את צד הנקבה, ואתה מתבלבל בה. אתה לוקח את השפחה, וחושב שהיא הנקבה הנכונה. אומר, מי? איפה הבלבול שלנו? אומר, אותה נקבה, אותו רצון שהוא מתבטא אצלנו בצורה גשמית, שהוא מתאר אותו בצורה של קליפה, שמה שאין כן הוא אומר, מי שמלובש באלו הקליפות של אור ובשר, עצמות וגידים של גוף השפל. אבל אני מרגיש גם רוחניות בגוף השפל, נותנים לי אותו חדש, אני שמח. אומר, אל תתבלבל. מה שאתה שמח, אתה שמח מנקודה פנימית שיש שם, אתה לא שמח מהנקודה הגשמית. אומר, אבל נדמה לי שאני שמח. אומר, כן, זה בלבול. זה בלבול של הקליפה. עד כדי כך, אומר, אבל יש שם רוח. אומר, לא, לא. אומר, הרוח הוא מת שם. מה זה מת? אינו רואה, אינו שומע, אינו מדבר, אין לו תנועה בכל האיברים שלו. כך הרוח, בגשמיות, אינו רואה מה שלמעלה ממנו, שנאמר עליהם בתורה, דע מה למעלה ממך, עין רואה ואוזן שומעת, וכל מעשיך בספר נכתבים, אומר, הוא לא רואה. ועל זה נתנו משל. משל. מה המשל? משל שהגשמיות היא כמו הבבואה שנראית במראה. כמובן דרך מראה מעוותת של זמן ומקום. אבל הדמות שמשתקפת במראה אין לה שום חיות. וכראיה, כראיה, כך כוס מים, כדאי לנסות את זה אפילו כחוויה. כך כוס מים, תשקה את הבבואה שלך במראה, תראה הוא לא שותה. כל המים נשפחים. למה? למה? אבל זה מוחש לי ממש. תצעק על החבר שלך, תראה הוא עונה לך. תצעק על זה שבסרט לא עונה לך. למה? כל העולם הזה, כל התפיסה של העולם הזה, אין בה חיות. זה סתם. אין בה כלום. אומר, אבל אני מרגיש שיש בה. אומר, זה רוח מת. אל תתבלבל. אז בשביל מה נתנו לנו את זה? כי הקליפה זה כמו הדגים בים. כמו חומר, היא מחזיקה לי את הרצון, את הדגים. זה כמו הים. כשאני מעלה אותו ליבשה, הוא מת. אני צריך לעלות אותו לאט לאט. כל פעם דג לשבת. או דג לשבת. ואם אתה, כמו יוסף, מוקיר שבת, שכל דאגה שלך, או כל פעולה שאתה עושה בגשמיות, היא באה בשביל השבת, אז בסוף אתה מוצא את המרגלית, שהיא השכינה הקדושה, בתוך הדג. ולא יעזור לסית רחה להסתיר אותה. גם אם שם אותה בקטר שלו, הרוח תביא אותו אליך אם אתה מוקיר שבת. ואתה תמצא את המרגלית. והיא תגיע אליך. רק אתה צריך לדאוג כל הזמן, שכשאתה עושה פעולה בגשמיות, אתה עושה אותה בשביל הנקודה הרוחנית. ואז, על זה נאמר, ולא ייכנף עוד מורך, והיו עיניך רואות את מורך. אם ככה אתה תפעל. כי כשאתם בעולם הזה דיינו מלכות, שאין לכם קליפות ואורות, יש לכם רשות להסתכל בבני העולם, ובני העולם יש להם רשות להסתכל בכם. אפשר לדבר את זה משתי כיוונים. בני העולם גם יכולים להיות בני עולם האמת.
אותם הבנות של עולם האמת, אתה יכול לראות אותם, אם אתה מסתכל לא דרך המבט הגשמי. אתה מבין שזאת המראה. אתה מבין שאתה עושה פעולה בגשמי, אבל אתה לא רוצה את התוצאה בגשמי. אתה רוצה את התוצאה בפנים. ואם אתה מבין כך לפעול, אז אתה גם עושה את הפעולה בחוץ, כי דרך זה אתה מתאמן. אתה לוקח את הדג מהים, אבל אתה מכין אותו לשבת. אתה לוקח את הדאגה, שהדאגה מגיעה אליך דרך העולם הגשמי, אבל אתה הופך את זה לתנועה רוחנית. וזאת הדרך לפעול. זה אומר להם משה רבנו. הלכה למשה מסיני באה לחבר אותך לעולם העליון. לכן יש חשיבות מאוד גדולה שנעבוד על שני הדברים. גם ללמוד מה קורה בעולם העליון. שאם יצביעו לנו עליו, שנדע מה יש שם. אחרת נגיע לשם, לא נראה, לא יהיה לנו עיניים לראות, אם לא נבין מהם החוקים שם, אם לא מדי פעם נשתדל לחוות אותם. ולשם צריך תמיד להתכוון. אני פועל בחוץ כדי להשיג נקודה פנימית. לא להשקוט את הבבואה במראה. עד כאן היום.